תודה רבה שחזרתם אליי. ההייטק הישראלי חווה משבר, ועכשיו זה רשמי. נתונים של חברת ההשמה, אטוסיה, מספרים לנו בעצם כי זמן חיפוש העבודה הוכפל ומספר משרות ירד בחצי. אז את מי זה צריך להדאיג, והאם לעובדי ההייטק יש בכל זאת מה לעשות? אני מאוד מקווה שכן. שלום לאבי צדקה, דוקטור לינקדאין, ותודה שאתה מצטרף אלינו. לילה טוב. לילה טוב, אדר, מה נשמע? בסדר גמור, אז תספר לי רגע, אנחנו יודעים שיש משבר בהייטק, מה בעצם החידוש, מה קורה שם? תראי, זה לא חדש, חבר'ה חושבים שמשבר בהייטק זה בעיקר בעולמות הפיתוח, הם לא מבינים שזה באמת, יש פה היום משבר שהוא פוגע ממש בעולמות השיווק והמוצר ומחירות. וההשקעות. באמת, ההשקעות, וזה הכל, הכל מהכל. בעיקר אנחנו מדברים פה היום על קהל שדעת, הוא תמיד היה בתחתית הסולם, אדר. אנחנו מדברים בעיקר על הג'וניורים. הג'וניורים הם באמת האנשים ש... אותם האנשים שמסיימים איזשהו מסלול לימודים, או מסלול התמחות, מאוד אינטנסיבי בדרך כלל, והם רוצים לעשות את דריסת הרגל הראשונה שלהם בתחום. מסתבר שבאמת אנחנו יודעת, אנחנו חווינו פה משבר בהייטק שהוא כמובן עוד לא נגמר, רק שמשהו שלא ראינו כבר עשרות שנים, ואחרי בדיקה מאוד מעמיקה, גם כמו הנתונים שהבאנו פה של טוזיה, אנחנו מבינים שבאמת מי שנפגע הכי הרבה, כאילו שזה לא הספיק להם, זה אותם קהל של ג'וניורים. ובאמת, כמו שאמרת, אנחנו רואים פה נתונים מאוד מאוד מדהיגים, כי יש פה שני דברים שחייבים לקחת בחשבון. אחד, הנתונים מראים שזמן חיפוש העבודה הוכפל. אדר, זה הגיע למצב שפעם, זה גם לא היה קל, רק שפעם באמת ג'וניור, מישהו שהוא בתפקיד התחלתי, שאין לו ניסיון, זמן חיפוש העבודה שלו היה מגיע לעד חצי שנה. כשאתה אומר זמן אומר... חיפוש העבודה, זה מהרגע שבעצם אני מחפשת עבודה, עד הרגע שאני מתקבלת. אז נכון. עכשיו בעצם אנשים, אתה אומר שג'וניורים, שבעצם יותר קל לגייס אותם, כי השכר הוא הרבה הרבה יותר נמוך, נכון. אתה אומר שהם יכולים לשבת שנה בבית ולחפש עבודה? שנה בבית, וואו. כן, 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 חד משמעית, זה גם יכול להיות הרבה הרבה יותר, זה מאוד תלוי, יש הרבה ג'וניורים שהם באמת רוצים לסיים לגמרי את הלימודים, ואז למעשה הזמן חיפוש העבודה שלהם הוא יותר משנה, כי הם התחילו כבר אולי לחפש פיו לפני הסיום של הלימודים. מאוד מדאיג. זה מאוד מאוד מדאיג, ויש עוד נתון גם כן, מאוד מאוד ספציפי, שהוא בא בקורלציה, בהתאמה מלאה לגבי הנתון הזה, כן. וזה כל מה שקשור בעניין המספר משרות שמפורסמות. אנחנו רואים פה כמעט חצי משרות, חצי מכמות המשרות שפורסמו בשנה שעברה, אנחנו רואים אותם השנה. חברות לא מגייסות, נכון? חברות מגייסות פחות, או אפילו לא מפרסמות פחות, שזה גם משהו שאולי צריך לבחון אותו. כי אני אומר, באמת, וזה ככה מתחבר לנו ישר לפתרון. סליחה שאני עוצרת אותך, אבל אתה יודע לאן זה לוקח אותי? אתה זוכר שאם ניקח שנתיים אחורה, היו שלטי חוצות מטורפים שפשוט בכל הארץ על גיוסים של תאגידים מאוד מאוד גדולים, והיה את כל האימפלואי ברנדינג, ואת כל החיפוש טלנטים, וכולם נורא התגאו בזה שהם יצאו עם שלטי חוצות. היום גם אם מגייסים, מנסים להסתיר את זה, ואני יודעת שיש ירידה של כמעט 80% בגיוס בישראל, שזה משוגע. והאם אנחנו בעצם מדברים על איזשהו ורטיקל מסוים של משרות, או שאנחנו מדברים על כל סוגי המשרות, והאם זה גם פוגע בבכירים, או שאנחנו מדברים בעיקר על ג'וניורים? תראי, כולם נפגעו, קודם כל צריך להגיד את זה, כולם פה נפגעים, פשוט יש קהלים שהם יותר ויש קהלים שהם פחות. המשרות ניהול, המשרות הבכירים, הם נפגעים, רק שזה לא, אין פה מה להשוות את זה לעולמות של ג'וניורים, שאולי יותר קל לוותר עליהם, אולי הושקע בהם פחות מבחינת החברות, ובדיוק כן. כמו שהזכרת, אנחנו רואים פחות את אותם מודעות בשלטי חוצות של employer branding ושל מיתוג ואת הגאווה של החברות, אנחנו רואים את זה הרבה הרבה פחות. פעם זה היה אפילו מופיע בתחנת אוטובוס. אנשים באמת היו, בכל מקום היו רואים את זה, בו הם רואים את זה פחות. כי זה הגיע למצב שגם מייקרוסופט הקפיאה גיוסים ומפטרת, וגם גוגל מקפיאה גיוסים ומפטרת. וואו. ואם הן מגיעות למצב כזה, אז אדר, אין עוד מה להגיד. יש פה באמת את העניין של אותם ג'וניורים, שכמו שאמרתי, יש פה את העניין של כמה משרות פורסמו. באמת הבאנו פה את הנתונים של המשרות שפורסמו. ואני אומר דבר כזה, ג'וניורים, בעיקר שהם רוצים שיהיה להם הזדמנות, הם צריכים להיות במקום הנכון, בזמן הנכון. נכון. מה שהם יכולים לעשות זה למעשה... זהו, בדיוק רציתי לשאול אותך. אנחנו מדברים פה על בעיות. נכון. בוא, האם יש פתרון באמת, משהו שהם כן יכולים לעשות?
אז בואי נדבר קצת על פתרונות. מעבר לקשרים אישיים, אולי גם לטרגט חברות ולפנות אליהם באופן יזום. אני מאוד מאמינה בזה, לא לשבת ולחכות שיגייסו אותי, אלא להגיד לאיזה חברה אני רוצה להתחבר ולפנות בלינקדאין. זה המקום המושלם לעשות את זה. מקסימום, מישהו יגיד לך כן. אתה יודע, גם ככה אתה עם הלא. נכון, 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 נכון. חד משמעית לגמרי, זה פשוט עניין שלמד להיות במקום הנכון, בזמן הנכון. כן. לעשות את הפניות זה דבר שאני גם, כמובן, שאני בעד, רק שזה קודם כל עניין של נוכחות. זאת אומרת, הרבה חבר'ה שהם ג'וניורים, הם אומרים, למה יש לי לעשות מיתוג ולמה אני צריך, ברגע שיהיה לי ניסיון, רק אז אני אעשה תהליך המיתוג אישי וכו'. וזה כמובן שזו טעות, כמו שאת אומרת, הם גם, את כבר הלכת צעד קדימה, שזה באמת עניין שהם צריכים לעשות את הפניות, אז ברור שכן, לטרגט חברות שהם רוצים להיכנס אליהם, בהחלט צעד אסטרטגי נכון מאוד, ולעשות את הפניות לאנשים הרלוונטיים, זאת אומרת, לאותם מנהלות משאבי אנוש, מגייסות, מגייסים, ראשי צוותים, יש הרבה משרות שאנחנו יודעים שהן לא מתפרסמות בחוץ, והן בחברות, יש לפעמים חבר מביא חבר. נכון. זו יכולה להיות אופציה שהיא מצוינת באמת עבור ג'וניורים. קשרים אישיים דעת זה תמיד טוב, רק שלמי שאין, אז בגלל זה יש לנו את הפלטפורמה הזאת שנקראת לינקדין, היא... כן, זה המקום, לפעמים גם חברות ממש מראות מי הבן אדם שמגייס, אז כל האינפורמציה נמצאת שם, ואני מסכימה איתך, ומי אתה, ואתה, אתה יודע, האלוף בזה, המיתוג בתוך לינקדאין, ואיך אני נראית, ואיך אני מבדלת את עצמי בתוך לינקדאין, זה סופר סופר חשוב. גם אם אני ג'וניורית, יש לי מה להגיד, והכל בסדר, אז כאילו לא לפחד מזה. ודווקא בימים האלה של נכון. ברגע שהנתונים האלה התפרסמו, אני קראתי את זה, וואו, ניבלתי מאוד. רק שבסוף דעת לכולם, בסוף יש הזדמנויות. נכון. רק צריך לקחת אותם. נכון. נכון. תודה רבה, אבי. תודה, דרלי. שמחה שסיימנו בנימה אופטימית. יפה.